לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה, ביאורים פנימיים במגילת רות. ברוך השם, סיימנו את שלושת הפרקים הראשונים במגילה, והגענו עכשיו לפרק ד' כאשר המתח בסיאו. עכשיו אנחנו יודעים מהדברים של נעמי, שהשעות הקרובות הן הכי קריטיות, נכון? אני אומר לה, שבי, כן? עד אשר, איך ייפול דבר? נראה מה יקרה. למה זה שעות קריטיות? כי על פי השעות הקרובות ייקבע העתיד של נעמי וחלקת השדה שלה, וכל זה בהתאם לגאולה של רות אם לא. אבל היום, בועז הבטיח לו, נכון? היום, אם יגלך טוב, אם לא יגלך טוב, שכבי עד הבוקר, איך ייפול דבר, בוא נראה. ואני לא רוצה מה שנקרא להוציא את האורך מהמפרסים, אנחנו לא נגלה איך ייפול דבר, לא היום וגם לא בשיעור הבא. אנחנו צריך להתעבר בסבלנות, כי לפני שניכנס בעובי הקורה ונתחיל לנתח את הפסוקים לפי הסדר, ברצוני להקדיש את השיעור הזה, רגיד, השיעור הזה ישמש מעין הקדמה וידון בכלל ביחס של מגילת רות לסוגיית הייבום. עכשיו, על הייבום כבר הכנו בתחילת הסדרה, אבל אני רוצה שם שנקדיש את זה ממש להבין את זה היטב, מה זה ייבום? ולכן בחלק הראשון של השיעור נרחיב במהות הייבום, מה השורשים המקראים של מצוות הייבום בכלל. בחלק השני של השיעור, שזה לא יהיה היום, זה בשיעור הבא, בעזרת השם, ננסה להתמודד עם השאלה. האם במגילת רות אנחנו עוסקים בייבום? כלומר, האם זה שבועז ינסה, בועז או הגואל, ינסה לרות זה ייבום? או שזה לא ייבום בכלל, זה משהו אחר לגמרי. טוב, כשאנחנו עוסקים בייבום, אז לאן איננו מופנות קודם כל? לאן? פרשיית הייבום, נכון? חומש דברים, פרק כ"ה, פרשיית הייבום, שם זה הציווי הגדול שעוסק בייבום, זה גם מתבקש, כי מצוות הייבום היא מן המצוות המחודשות, כפי שכותב הרמב"ן בהקדמת פירושו לחומש דברים, יש לנו מצוות מחודשות, כלומר שלא נזכרו כלל ובראשית שמות ויקרא במדבר, יש לנו מצוות שחוזרים עליהם, וצריכים לבדוק מה האינפוט, מה החידוש בדבר. אבל ודאי, לטמן דפליג, מצוות הייבום בסוף כיתצה, בפרק כ"ה בחומש דברים, היא מחודשת לגמרי. אבל לא באמת. הרי מצוות הייבום היא מחודשת? היא מחודשת אולי בתור מצווה, בתור ציווי. אבל העיסוק בייבום, ודאי שהוא לא חדש. עכשיו, לא צריך פה מה שנקרא להיות חתן התנ"ך. נעשה שורש יבם, IBM, כן, י' ב' מ', בפרויקט השו"ת, נראה שחוץ מפרשיית הייבום בדברים כ"ה, השורש יבם נזכר רק בעוד שני מקומות. הפעם האחרונה בתנ"ך שיש יבם זה במגילת רות. אבל לא בפרק ד', כביכול תיאור מעשה הייבום, אלא איפה נזכר יבם, ייבום, במגילת רות? בפרק א', בתחילת המגילה. במסגרת ניסיונות השכנוע של נעמי לקלותיה, לרות, לא אירופה, לרות, שתשוב למואב, בואו נראה מקור א', אני מקריא את פסוקים י' ות' ו' בפרק א'. אתה אומר נעמי, שוב לבותיי, למה תלך נעמי עוד לבנים במאה, היו לכם לאנשים, שוב לבנותיי, לך נע, כי זקנתי מי עוד לאיש, כי אמרתי, יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש וגם ילדתי בנים. עליהן תסבר נעד אשר יגדלו, עליהן תעגן הלבדיות לאיש, על בנותיי, כי מר לי מאוד מכם, כי יד שאבי יד אדוני. כן, ותשע גם תבגנה, עוד בתשק אורפה לחמותה, אוקיי, סבבה, והוא דווקא בא. ואז, ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. פעמיים הפסוק. כלומר, נעמי אומרת לרות, הנה, יבימתך, מי זה יבימתך? אחותך. אחותך או גיסתך, אוקיי? שובי אחריה. אגב, זה אחד הטיעונים בחז"ל, למה אורפה ורות היו אחיות, כמו שאתה אומר עכשיו. אבל פה יבימתך זה אחותך, או גיסתך. לכאורה, הייתי מצפה שעניין הייבום יוזכר בריש גלי, בפרק ד', ביחס לגאולת בועז את רות וחלקת השדה, מה גם שראינו שנעמי מכוונת את זה בפרק ג', נכון? אבל השורש י' ב' מ' נזכר רק בפרק א', אין לו זכר בכלל בפרק ד'.
ודווקא בתחילת המגילה, כשנעמי מסבירה לקלותיה שאין באפשרותה לתת בנים, והיא גם לא רוצה שהן תחכנה עד שאותם גיסים פוטנציאליים, גם אם היו לי ילדים, אל תחכו עד שהגיסים הפוטנציאליים שלא היו לי, יגדלו ויתבגרו ויתחתנו איתכם. דווקא בפסוק האחרון מהנאום הזה, כתוב בפורש, יבינתך. שפה אני נוטה לומר על פי הפשט, שזה לא אחותך כמו חבל בדרש, אלא שזה גיסתך. למה? כי יש קשר ישיר ומתבקש בין ייבום לבין גיסים. ייבום מתבצע רק באמצעות גיסים. גיס וגיסה. גיסה וגיס, נכון? אני כבר עכשיו יאיר שבועז לטמן דה פליג, מה הוא לא? הוא לא יבם. אני לא רוצה להגיד שהוא לא יבם, כי אני לא יכול להגיד את זה עדיין, כי אני לא יודע מה זה ייבום. נכון? לא פתחנו את האוויר. כן, נשאיר פה משהו. אני כן יכול להגיד בוודאות, בועז הוא לא הגיס של רות. יכול להיות שהוא הבן דוד של נעמי, יכול להיות שהוא אח של אלימלך, יכול להיות שהוא הגיס של נעמי. ראינו כל הגישות בחז"ל, אוקיי? אבל אנחנו יודעים. בועז הוא ודאי לא הגיס של רות. בכל אופן, הזכרנו שיש עוד שתי פעמים, חוץ מדברים קפה. אמרנו פעם אחת נגילת רות, אבל איפה הפעם הראשונה במקרא שבה יש את השורש ייבום? וזו תשובה שגם אם תזרקו אותה בכל שיעור שנדבר פה, תמיד תהיה התשובה, נכון? בראשית, חומש בראשית, ואנחנו שוב פעם מגלים שהפרשייה הראשונה שבה נזכר עניין הייבום בגלוי, זה פרשיית יהודה ותמר, בבראשית פרק ל"ח. ושוב פעם אנחנו מגלים, מה שכבר ראינו בשיעור השני והשלישי בסדרה, ולאורך כל הסדרה, שהשורשים למגילת רות הם בראשית. ראינו בתורת הסוד אריזה לקדוש, שבועז הוא גלגול של יהודה, רות היא גלגול של תמר. אז בואו נראה את ההקשר של הייבום במעשה יהודה ותמר, בראשית פרק ל"ח. ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדם ומתי אדוני. ויאמר יהודה לאונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה. והקם זרע לאחיך, וידע אונן כי לא יהיה הזרע, כעזרע, והיה עם בו אל אשת אחיו, ושחרר את ארתו ותיתן נתון זרע לאחיו, וירע בעיני אדוני את אשר עשה בימת גם אותו, ויאמר יהודה לתמר כבתו, שבי אמרת אביך, אדיר של אבני, כי אמר, פן ימות גם הוא כאחיו, ותלך תמר ותשב בית אביה. טוב, פה כבר יש אזכור לכאורה לפעולת הייבום האידיאלית, המצוותית, כלומר, הגיס מייבם את אשת אחיו, את גיסתו האלמנה, שנותרה ללא ילדים. כמו אונן, וכמובן אונן יודע שהילד שאמור להיוולד ממעשה הייבום יהיה על שם האח שלו. וזה מוביל אותו, כי לא יהיה זרע, אז זה מוביל אותו לשחט זרוע ארצה, כלומר הוא מסרב לבצע את הייבום באמת כמו שצריך. רק למראית עין הוא מייבם, אבל בפרקטיקה הוא לא מאפשר לה להתעבר. ולכן הוא מונע מתמר להתייבם בפועל. ולכן אנחנו רואים שיהודה בסוף מנחה את תמר, את לא יכולה להתחתן עכשיו. את צריכה להמתין עד שגיסך הצעיר יגדל, כלומר עד שאח הצעיר שיכול לייבם אותך. תחכי. עכשיו מעניין, בראשית למדחה זה far far away לפני דברים קפה. יותר מזה. ולפני מתן תורה. זה בבראשית. ולכן הרמב"ן, למדנו את זה בהתוועדות לפרשת וישב השנה, הרמב"ן מציע בעקבות כך שמנהג הייבום היה רווח בתרבויות דאז. כלומר, זה לא שהתורה המציאה פה משהו, היא נתנה לגיטימציה למערכת קיימת ודייקה אותה מבחינה רוחנית. אבל מעשה הייבום היה קיים בתרבויות דאז. יש בזה היגיון רב, למה? כי יש בזה פתרון יעיל לשימור הנכסים המשפחתיים, ההמשכיות המשפחתית, אני מזכיר, האישה מתנתקת מבית הוריה לחלוטין. כמו רבקה שבאה ליצחק, היא יוצאת מהנחלה של ההורים שלה. ולכן לגיטימי שמי כבר נשארת מה שתרתן עם מישהו אחר, ואז כל הנחלה של הבעל ילך לבעל החדש לו, בוא נחתן אותה עם מישהו במשפחה, וזה יישאר בתוך הטריטוריה המשפחתית. מעשה ייבום נוסף לא קיים במקרא. אבל כל פעם שאני שואל אתכם מה הרקע במגילת רות, מה אני אומר לכם בבראשית? או יהודה ותמר, או בנות לוט, לא אשת לוט, בנות לוט שהתחפשו לאשת לוט. ופה אני רוצה להוכיח את הטענה שבעצם גם לוט ובנותיו זה מעשה של ייבום. בוא נראה.
אני חוזר לפסוקים שדנו בהם מהשיעור השני בסדרה ברצף, ונראה אותם עכשיו במשקפיים של הפרספקטיבה היבומית. בראשית פרק י"ט, ויעלות מצוהר, וישב בהר ושתי בנותיו עמו, כי ירא לשבת בצוהר, וישב במערה והוא ושתי בנותיו. ותאמר הבכירה לצעירה, אבינו זקן, ואין איש בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. ואין איש לבוא עלינו, כלומר סוג של אלמנות חיות. מה נעשה? לכאן נשקה את אבינו יין ונשקה באימון חם אבינו זרע. ותשקן את אבין יין בלילה ההוא, ותבוא הבכירה ותשקע ותביאה, ולא ידע בשכבה ובקומה. ואם הוא אחר ותאמר הבכירה לצעירה, אין שכבתי אמש את אבין, נשקנו יין גם הלילה והובו ישכבי עמו, ונחם אבינו זרע. ותשקנה גם בלילה ההוא את אביין יין, ותקום מצא לשכב עמו, ולא ידע שכבה ובקומה, ותהרנה שתי בנות מאביהן. למה אני רוצה לטעון שזה בחינת ייבום? כי מבחינת בנות לוט הן במצוקה. אין להם שום אפשרות להשיג איש ולהתחתן איתו. כל המגמה שלהם זה, ונחיהם אבינו, זרע. כל המגמה שלהם זה להמשכיות הזרע, אהבת צאצאים, ולכן במערך מחוקם שהם מבטלים את המודעות של אבא שלהם, הם הופכות את אבא שלהם להיות היבם שלהם. כמובן, אני מדגיש, עניין היבום זה מציאות של ביאה שמותרת רק לאחר מות האח, אחרת זה אשת אחיך, מה זה איסור כרת, זה איסור חמור מאוד. והסיפור הזה כמובן תואם את המקרה של תמר ויהודה. כאשר תמר, מה היא עושה בעצם? מי היבם של תמר, דה פקטו? מי היבם שלה בסוף? מי מייבם אותה? יהודה, כלומר, יש פה יוזמת ביאה אסורה עם חמיה, שזה סוג של אבא, כדי לממש את המשיכות הזרע המשפחתי. וכמו אצל לוט, שבנות לוט יוזמות ביה עם אבא שלהם, כדי שגם הוא מייבם בלי דעת, כמו שיהודה בלי דעת, כדי להמשיך את הזרע המשפחתי. אז נכון שבבנות לוט אין את השורש יבם, אבל המעשה הוא כמעט אחד ואחד, כמו בנות לוט, רק שפה זה שוור, חמיר, חמיה, ופה זה אבא שלהם. וראינו בשיעור בעבר, לפני לא מזמן, איך בועז שובר את התבנית של ההתקשרות ולא ידע שבא בקומה, והוא לא ידע כי היא קלתו, נאמר על יהודה, ומה בועז אמר? והוא אומר, מי את? אני רוצה לדעת. אז עכשיו אני רוצה להסתכל, להרחיב על נקודת המבט של היבמה דווקא. ופה אני מתבסס על מאמר נפלא של רבי יעקב מדן, שמזכהו וחייהו. שלושת המקרים של היבום המקראי, בנות לוט, הסכמנו שזה ייבום. אם לא, תצאו מה קצת. הסכמנו שזה ייבום, נכון? יהודה ותמר, שזה מפורש, ורות ובועז, אנחנו נדון בשיעור הבא אם רות ובועז זה ייבום או לא, אבל כרגע תזרמו אותי שזה כן, בסדר? שלושת המקרים הללו נראים באופיים כבעלי זיקה, כבעלי נקודת השקה, לזנות, לפריצות. הרי בנות לוט זה, לא יודע, לא רוצה פה מילים לזה, יהודה ותמר, תמר מתחפשת לזונה, ורות באה לגורן לפתות, ברוך השם, בקדושה וטהרה, כמו שאומרים בישר הקדוש. אבל זה נראה מעשה של פריצות, לא קידושין. עכשיו כמובן שאין פה מקריות. לא בקטע החסידי שהכל בהשגחה פרטית, גם. אבל ככל הנראה, זה העניין הזה של ההשקה לזנותיות, לפריצות, להפקרות המינית, כביכול כלפי חוץ, זה משהו שהוא מובנה בסוגיית היבום. בשני דברים, מצוות היבום מתכתבת עם זנות ועם פריצות. קודם כל, מעשה היבום פורץ. הוא פורץ את האיסור גילוי הראיות של איש באשת אחיו. ונראה שתי דוגמאות בחז"ל, ירושלמי נדרים פרק ג', ערוות אשת אחיך לא תגלה, יבמה יבוא עליה. שניהם נאמרו בדיבור אחד. כלומר, יש כאן שתי מצוות עשה ולא תעשה, שסותרות זו את זו, נכון? אשת אחיך לא תגלה, אשת אחיך, יבמה יבוא עליה, ולמרות זאת הם נאמרו יחדיו, בבלי יבמות דף למתת. דתניה. אבא שאול אומר, הכונסת יבימתו לשם נוי ולשום אישות, כלומר הוא בעל יבימתו כי יפהפייה, או כי יש לו חשק לקיום יחסים, לשם אישות,
ולשום דבר אחר, כלומר לא לשם מצווה, כאילו פוגע בערווה, כלומר כאילו גילה אשת, אשת, ערוות אשת אחיו, וקרוב אני בעיניי להיות הוולד ממזר. וחכמים אומרים, יבא עליה מכל מקום, גם אם בגלל שהיא דוגמנית, בגלל שהוא רוצה, יש לו תאווה לאישות, זה מצווה, זה מצווה, זה בסדר, מותר. שיטתו של אבא שאול סוברת שמצוות היבום זה גבול דק, אני אגיד יותר מזה, זה גבול דק מדי, עם ערווה. הרי מה שקובע זה זנות או מצווה, לפי אבא שאול, מה קובע? כוונת הלב, הכוונה הפנימית. לא המעשה, הכוונה. שווה שזה נפקא מינה להלכה. כל הפוסקים האשכנזים סוברים כי אבא שאול, נגד חכמים. ולכן באשכנז, לא עושים ייבום, רק חליצה. חוששים לאבא שאול. בא, אני אשחק פה עם קראת, ערוות אשת אחיו, ואם זה בגלל שהיא יפה, ואם זה כי יש לו תאווה לאישות, פוסקים כי אבא שאול נגד חכמים. שרדים לו. שרדים, מה אכפת לי, אוהב, לא אוהב, מצווה, בוא תעשה, נכון? אין חוכמות. אבל לא רק בהקשר הזה מצוות הייבום גובלת בפריצות, בקשר קרוב מדי, לא יודע מאיזה צד של הגבול, עם ערווה. גם בהקשר נוסף. ואני חוזר ואומר, עכשיו מסתכלים על היבום דרך המשקפיים של האלמנה. לאלמנה יש משימה. משימה אחת ויחידה. משימתה היא לעשות כל מאמץ ולטבוע ממי? מהגיס שלה, שיבוא עליה, ויחד איתה יקים את שם אחיו המת ונחלתו באמצעות ילודה, פריה ורבייה. כלומר, זה סוג של מחויבות, זה החובה שלה כאישה אלמנה, ביחס למי? לבעל המנוח שנפטר. עד כדי כך, שלמרות שמקובל ההלכה, שהאישה לא טובה תשמיש בפה, וגם לא נישואין, היא צריכה לגרום לבעל, הבעל צריך לזום ולהציע. אבל ביחס לייבום, אם הגבר לא פועל, אז האישה צריכה לחתור או לייבום או לחליצה. אמנם היא יפעת באמצעות זקני העיר, אבל היא הקטליזטור, היא זו שמניעה את כל הגלגל, והיא זו שיוזמת, היא חותרת לפעולה. תראו מקור וב, פרשיית הייבום, דברים כי תצא, פרק כ"ה, פסוקים זין ח'. ואם לא יחפוץ, היא תקחת יבימתו, ועלתה יבימתו השער לזקני, ואמרה, מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא הבא במי. וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו ועמד ואמר לא חפצתי לקחתה. ואם אומרת הגמרא בקידושין דף ב' שדרך הבא לחזר אחר עבודתו ולקדש את אשתו, כאן בייבום מי מחזר אחר עבודתה? האישה. האלמנה, היבמה, היא זו שטובעת מהגיס שייבם אותה או יחלוץ אותה. כמובן, לאור המחויבות לבעלה המנוח, מחויבות שטובעת ממנה לדאוג להמשכיות הזרע של בעלה הראשון. איך? בכך שהאישה הבאה, והיא, סליחה לפרובוקטיביות, היא זו שמשווקת ומציעה את עצמה לגבר. נשמע לכם מוכר מאיפשהו? שאישה מציעה את עצמה למישהו? איך זה נקרא בעברית? זנות. בדיוק כמו בנות לוט, בדיוק כמו תמר. והאמת היא בדיוק כמו רות, כוכבית, סוגריים, למעט התגובה של בועז. אבל כשאישה באה לגמרי מחצי הלילה, מבוסמת מקושטת נאה, ומתגלה מרגלותיו אחרי שהוא שותה יין, הוכחנו כבר את התזה הזאת, נכון? לא נחזור על זה כרגע. להבדיל אלפי הבדלות, לא תחשבו שאני נאו, פלורליסט, ליברליסט וכו' וכו' וכו'. אני לא מזלזל פה בבנות לוט, לא ברות ותמר הצדיקות, ממש לא. אבל צריך להבין את הנקודה הזו היטב. להבדיל, גם הזונה נוהגת להציע את עצמה ולנסות לפתות גברים לשכב עימה. לרוב היא תעשה את זה כמובן תמורת תשלום, אבל לא בהכרח. כלומר, מבחינה חיצונית, היבמה, והיא מדגיש חיצונית, היבמה קצת דומה למעשה הזנות. אבל מבחינה פנימית,
כל מעשיה לשם שמיים, על פי ציווי התורה הקדושה בדברים כ"ה, כדי לממש את הנאמנות שלה לבעלה המנוח. ובדיוק על המתח הזה מגיעה שיטתו של אבא שאול בבימות דף למתת, שסוברת שהאדם לא יכול להימלט מכוונות לא נקיות. הוא לא יכול להימלט ממחשבות לא טהורות. והוא אומר, אם אין כאן טהרת הלב בצורה הרמטית, בצורה אבסולוטית, יש פה פגיעה בערווה. וקרוב אני בעיניי להיות הבלת ממזר. וממזר זה לא כיף. בנות לוט עשו את המעשה שבאבא שלהן, בלי ידיעתו ובלי רצונו. הוא היה שיקור. שכרות, תנו שחר לעובד, כן? שכרות מבטאת ייאוש מתכלית חייו של לוט, אחרי שכל משפחתו, ביתו, רכושו, אשתו חרבו לנגד עיניו. גם יהודה פעל מתוך ייאוש. אחרי שאשתו מתה, שני בניו נפטרו, לפי חז"ל גם אחיו הוריד אותו מגדולתו. וגם את בן הזקונים הוא לא יכול לחתן, כי הוא רוצה להתחמק מתמר. אדם בדרך כלל שומר על הזרע שלו כדי לבנות ממנו את המשפחה שלו. אבל מי שמיואש, מי שמרגיש שהוא בדד, את מכיר את ההמשך, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום, אז כבר לא אכפת לו. יאללה, אכפת לי. גם ככה כבר אין מה לעשות, נכון? ואיך זה מתבטא הייאוש? שהוא נותן, הוא מפקיר את הזרע שלו אצל הזונה למדרך, כמו יהודה. או בהפקרת זרו אצל בנותיו, כמו אצל לוט, מתוך שכרות. זנות מבטאת ייאוש. חוסר תקווה. עד כאן, מבחינת הגברים שבתמונה. אבל בפרשיות המקריות שראינו, בנות לוט, תמר, רות, דווקא אנשים, למרות שהן חוו חורבן ואובדן נוראי, דווקא הן, ודווקא הן באמצעות היבום, סלש פריצות, סלש זנות, סלש הפקרות, דווקא הן במעשה הזה שלהם, הן מבטאות תקווה, תקווה לעולם חדש, תקווה לעולם מתוקן, שיצמח אחר החורבן, על ידי שלנו ילדים, מואב והמון, על ידי שלנו פרץ וזרח, על ידי שלנו את עובד וישי ודוד המלך. בנות לוט וגם תמר מבטאות את הכוונה לשם שמיים באמצעות מעשה ייבום. אין כאן זנות. יש פה ייבום לשם המשכיות הזרע ותקומת המשפחה מחדש אחרי החורבן. ואני מזכיר, חוזר, מה שקראנו ולמדנו בשקיקה בשיעור השני בסדרה, שהתמקדנו רק בבנות לוט בפרשייה הזו. תראו, דברי הרב פיינשטיין. אני מדגיש, איגרות מוישה. קרחת, זה לא סיפור חסידים של הרב זבין, אוקיי? זה הקדמה לאיגרות משה קרחת, מן היושר אומר שאת ההקדמה כתבו הנכדים של המחבר הרב פיינשטיין. בתחילת חורף תרפ"ב, לפני 100 שנים בדיוק, חלה אחד מבעלי הבתים בעיר ליובן, כן, ליובן זה היה העיר ברוסיה שבה איגרות משה היה רב בצעירותו, מרא דאתרא, ונפל למשכב במין חולי מוזר ולשלות התנפחה בפיו. כאשר תקיף לאלמה הוא גסס, ורבנו בא לבקרו, ביקש החולה להוציא כל איש מעליו, וסיפר לרבנו את סיבת חוליו. לדבריו, שבוע קודם לכן, בשבת פרשת וירא, הקשה כיצד זכו בנות לוט שהמשיח יהיה מצייציהן, אף שלא בושו בגילוי עריות שעשו והודיעו שבניהם הם אביהן, ודיברו עליהם בדרך ביזיון. ודיבר עליהם בדרך ביזיון. בלילה, הופיעו בחלומו שתי נשים זקנות מאוד, שראשן ופניהן מכוסים ואמרו שהן בנות לוט. אני מדגיש, אני קורא פה משות איגרות מוישה. איגרות מוישה. הן הוסיפו ואמרו לו ששמעו את טענתו ובאו מעולם האמת לענות לו. הן טענו שהיו יכולות לומר שמאחר שמשפחת אברהם וניצלו בדרך נס מסדום, לא היו תולים בהם מעשה זנות, והיו יכולים לייחס לעצמם כל מעשה נס, כך שהיו יכולות לומר שנתעברו מן השכינה כביכול ולייסד דת חדשה כמו הנצרות. לא. הן קראו לבניהן עמון ומואב להודיע שכאשר אישה מתעברת יש לוולד תמיד אב בשר ודם. בזכות זה זכו ויצא מן המשיח האמיתי. עוד אמר שהוא חתך חטא גדול כאשר דיבר עליהם בדרך ביזיון, מאחר שהוא דיבר עליהם בזלזול, הוא יענש מידה כנגד מידה כמה רגלים, ותשתרבב לשרב ותתנפח וכל אם משונה וכך ימות.
כשסיים האיש לספר את סיפורו, הסב את פניו אל הקיר ונפטר לעולמו, רבנו האיגוס מוישה ראה בחינה אמיתי, מאחר שההסבר נראה לו הסבר אמיתי. כן, זו התוספת של הנכדים, שלא תחשדו פה שיש פה עוד. אני חוזר כעת למגילת רות. רות ובועז. המעשה של רות בהנחיית חמותה מביע את רעיון הייאוש והתקווה שסביב היבום, אבל בדרך עדינה יותר. גם הדמיון החיצוני בין ירידת רות לגורן זה לא אחד לאחד פעולת זנות כביכול כמו שתיארתי. ברור שיש פה משהו הרבה יותר עדין ונקי. הרי היא לא מבקשת ביה. מה היא ביקשה מבועז? אנוכי רות המתך, מה המשך? ופרסתה כנפיך על המתך כי גואל אתה. היא מבקשת פריסת חסות. היא לא חותרת למגע בלי דעת, כמו תמר לבנות לוט, שנתכוונו כמובן לשם שמיים. זה מבחינת רות שהיא יוזמת, אבל כאשר חז"ל מתארים את בועז בהיותו בגורן, הם דווקא בוחרים לעשות לו בילדאפ אישיותי של אדם שהוא מיואש. מיואש כמו לוט, מיואש כמו יהודה. מדרש רות רבה פרשה ו', מקור ח'. בועז היה בן 80 שנה ולא נפקד. מקור ט', בבלי, בבא בתרא דף צדי א'. ואמר רבי יצחק, אותו היום שבת רות המואבה לארץ ישראל, מתה אשתו של בועז. אמר רבא ברב הונא, אמר רב, יבצן דה בועז, מה יקמה שמלן? כי אידך דה רבא ברב הונא, דה אמר רבא ברב הונא, אמר רב, 120 משתאות עשה בועז לבניו, שנאמר, ואילו 30 בנים ו30 בנות, כן, שלך החוצה ו30 בנות הביא לבעלה מלחוץ, תנה וכולל מתו בחייו. בועז בן 80, הוא התלמן לפני 3 חודשים בערך. או שהוא בן 80 ולא נפקד. או שהוא שיקל בחייו גיוון 60 בנים ובנות. וכאשר רות מגיעה לבועז לגב החצי הלילה, הוא עמוק עמוק, דיפ דיפ אינטו, להמשיך, בתאום האינפפית של היאוש בעברית, אוקיי? עידנתי את המושג. בועז לבד, אין לו אישה, אין לו ילדים, הוא זקן בן 80, הוא ישן בגורן לבד, ותכלס גם ככה הבית שלו ריק. ואז מגיע רות, לפי חז"ל היא בת 40, שהיא מבוגרת, אבל יכולה להיות הבת שלו. לפי חלק מהמדרשים היא בת 18, הנכדה שלו. ולראשונה, מי שהיא, מדגיש מי שהיא, מצליחה להפיח בבועז רוח של תקווה. לגרום לו לחלום על תקומה, על צמיחה מתוך הייאוש. בדיוק כמו שבנות לוט ותמר חתרו להצמחת בניין וגאולה דווקא מתוך החורבן. רק שרות פועלת את זה בצורה ישירה, ועם זאת, בצורה עדינה יותר. ואולי הניתוח הנפשי הזה של הרקע של בועז, הוא מה שעומד בבסיס הביטחון שבדברי נעמי לרות. נראה איך היא פה לדבר, אל תדאגי. היום זה ייגמר. היום תהיה גאולה. אין לה ספק לנעמי שבועז סוגר את הסיפור לטובה עוד היום, והוא לא ימרח את העסק, הוא לא יתמהמה. עכשיו הרי כבר גם נבין את השוני בין רות לבועז, לבין סיום הסיפור של יהודה ותמר ולוט ובנותיו. לא רק רות פועלת בעדינות, בלי נטייה לזנות. אלא גם בועז מאמץ להלכה את שיטתו של אבא שאול ביבמות דף למטת. בשונה מילות ויהודה, בועז מסרב לקיום יחסי אישות בלי מודעות, שזו הגדרה של זנות. בועז אומר לה, תשמעי, נגיד זה ככה, בועז מפנה את בקשת פריסת החסות והגאולה לגואל שקרוב ממנו. עכשיו אין ספק שבועז עמד בקריטריון של מידת הנקיות והטהרה לפי אבא שאול, נכון? הכל שתביא איתו לשם נוי ולשום אישות ולשום דבר אחר, כאילו פוגע בערווה. בועז יכנוס את רות אך ורק לשם המצווה ולא מתוך התאווה. הראיה, ראינו כבר בעבר, סנהדרין דף י"ט, שליוסף היה ניסיון רגעי ולבועז אמר שכבי עד הבוקר, הוא היה איתה 6 שעות. מחצות עד 5 בבוקר, חמת השמש תזרח. ואומרים חבל שהניסיון שלה יותר קשה מניסיון של אשת פוטיפר. לכן ברור שבועז לא מונע מתאווה. זה רק משם שמיים.
כדי לסגור את הפינה, אני רוצה להצביע פה על עוד אלמנט חשוב, שגם עליו צריך להאיר את הפרוז'קטור ולתת עליו את הדעת. גם בנות לוט, גם תמר, ודאי הם פעלו לשם שמיים. אבל מה הייתה המתודה שלהם? מה הייתה השיטה? חז"ל נתנו שם לשיטה הזו. הם פעלו לשם שמיים, איך מכנים חז"ל את המעשה שלהם? זה לא אני ממציא, זה נזיר דף כ"ג. עבירה לשמה. זוכרים? ראינו את זה אמר ויצחק בנזיר כ"ג? גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. ומה הדוגמאות של חז"ל בנזיר דף כ"ג? בנות לוט ותמר ויהודה. ודיברנו על זה, שהורתו של מלך המשיח מצד האימא מתחילה בעבירה לשמה, בנות לוט, מואב, רות. מצד האבא פרץ מתחיל מעבירה לשמה, תמר ויהודה. גם מצד הנוקבה, גם מצד הדוכרה, בחר בנקבה. אבל חז"ל אמרו לנו, וכאלה מכירים את המאמרה החז"לית הזאת, סוטה דף י"א. למה יצאנו ממצרים? למה ניגענו ממצרים? לא בגלל הזקן של אבא, לא בגלל השין של סבא. למה יצאנו ממצרים? בזכות נשים צדקניות. עכשיו כולם מכירים את הציטוט הזה. אבל אם נסתכל בהקשר של הציטוט הזה, נראה משהו מדהים. עכשיו זה פשט גמרא בסוטה דף י"א. מה ההקשר של המאמרה הזאת? אומרת הגמרא בסוטה דף י"א. דרש רב אבירא. בשכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור נגלו ישראל ממצרים. בשעה שהולכות לשרות מים, הקדוש ברוך הוא מזמן להם דגים קטנים בחדיהן ושואבות מחצה מים ומחצה דגים ובאות כן לשדה ושבתות של גדרות, אחת של חמים ואחת של דגים ומוליכות אצל בעליהן לשדה ומרחיצות אותן ומסחות אותן ומאכילות אותן ומשקות אותן ונזקקות להן בין שפתיים. כלומר, פעולת הצדיקות של נשות ישראל במצרים, שרק בזכותה ניגענו ממצרים, זה פעולה שקשורה בפוריות. זה פעולה של המשכות התא המשפחתי, ובאמצעות זה המשכיות של עם הנצח, שכידוע לא שם מדרך ארוכה, ביוזמה של מי? ביוזמה נשית. דווקא בני ישראל הגברים הם אלו שהתייאשו מהמשך קיום התא המשפחתי הישראלי. הם התייאשו בגלל כובד השעבוד המצרי, הנוראי וכולי. הם לא ראו אותם להביא ילדים לעולם קשה ואכזר, באוטומטית הילדים ישועבדו לגברים, לעבדים, או ישליחו אותם ביאור. נשמע לכם מוכר, כמו יהודה, כמו לוט. אבל דווקא הנשים לא מתייאשות. דווקא הנשים יוזמות מפגש עם הבעלים, כדי להמשיך את הדורות הבאים של עם ישראל. ממש כמו רות, שיוזמת מפגש עם בועז המיועש שישן בגורן כי הבית שלו ריק. ממש כמו תמר שיוזמת מפגש עם יהודה שמיועש. ולהבדיל קצת כמו בנות לוט שיזמו מפגש עם אבא שלהם המיועש. עכשיו את השיעור הזה הכנתי שנה שעברה לפני י"ד באייר, פסח שני. פסח שני זה החג שמלמד אותנו לא להתייאש. הרי מי שלא אכל קורבן פסח, קרת, נכון? למה ניגרה? מה? זה לא הוגן? הוא אומר, לא, אל תדאג, יש אפשרות נוספת של תיקון. והתיקון זה פסח שני שמגיע ביוזמה מלמטה, מהמלכות, מהבחינה הנשית. כביכול, פסח שני זה לא היה בתכנון הגברי. זה לא היה התכנון האלוקי, אלא רק בעקבות אותם טענות של אנשים שעסקו בארונו של יוסף, ולכן היו מנועים מן הקורבן הפסח בגלל תאומת המת. קורבן הפסח שמסמל את היציאה מהייאוש, מעבדות לחירות, מגלות לגאולה, אבל בעקבות הבקשה שלהם מלמטה, משה מביא את דברים לקדוש ברוך הוא, ואז מלמטה צומחת לנו הפרשייה הנהדרת של פסח שני, שיש תקווה לאחריתך, יש הזדמנות שנייה, יש ממשות לתיקון, והעיקרון הזה זה אחד מהעקרונות החשובים ביותר בעבודת השם, בפרט בתורת הגאולה, מובא בזוהר הקדוש מקור י"א, בפרשת בהר, תח חזי, בטח באדוני ועשה טוב. ככתוב בתהילים, אומר הזוהר הקדוש, מהי ועשה טוב? מה זה ועשה טוב? אלא אחי תנא לקח שנינו, בעובדא דלתתא יתאר עובדא דלעילא, במעשה התחתונים יתעורר מעשה העליונים.
שואל הזוהר כזו, הפסוק כתוב שיש לפתוח בשם. אז לכאורה, מה זה לפתוח בשם? תפתח בשם. מה הקשר לספר? ועשה טוב, מה הקשר? מה אומר הזוהר? מדייק הזוהר הקדוש. אמנם צריך לפתוח בשם, אבל צריך לחבר את זה גם לעשייה מצד התחתונים. ומכאן הביטוי שכמעט בכל ספרי החסידות, בכל החסידות מדברים על זה כל הזמן. בעובדה דלתתא איתר עובדה דלעילא. במעשה התחתונים מתעורר מעשה העליונים. וכמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש על הפסוק, השם צילך. הביאור של הבעל שם טוב הקדוש הוא מהפכני. מה זה השם צילך? השם הוא הצל שלך, הוא הצל שלי. זה לא אני הצל שלו. כלומר, כמו שהצל שלך פועל, אם אני מרים את היד, אז יהיה צל. אם אני אזיז, כלומר, הצל הוא תפקודי בהתאם למי שפועל אותו. אומר הבעל שם טוב, השם הוא הצל שלך. תעשה, יהיה, לא יהיה, לא תעשה, לא יהיה. כלומר, השם ישפיע עליך בהתאם למעשים שלך בתחתונים. ואת זה מי הבינו? את זה מי מבינות? בוא נדעי כבר. בנות לא תבינו את זה. תמר לגמרי הבינה את זה, בניגוד ליהודה. בניגוד ללוט שלא הבין את זה. את זה הבינו נשות ישראל במצרים, בניגוד לבעלים שלהם. ואת זה הבינו נעמי ורות. רק שבשונה מלוט ויהודה, שהן הצליחו להעביר את המסר לבואב ולרתום אותו לאפיית התחתונים, אבל בשביל העליונים. ואז בואב שותף אקטיבי, למה? לקידום המהלך. ואז אפשר לפעול בתורה של ייבום כשר. פרק ד' אנשים עם פסיביות. נעמי ורות לא מדברים, מי פועל? מי הולך לשער? מי מביא את זה? מי אומר? מי? בועז הוא היוזם. עד עכשיו שלושה פרקים, מי היה אקטיביסט? לא היה. אקטיביסטיות, נעמי ורות. ועכשיו בועז נהיה שותף פעיל לעשות פה ייבום כשר, לא באמצעות ייבום מתוך שחרות, אצל לוט או בלי דעת, כמו אצל יהודה. אני מזכיר מה שראינו בשיעור הראשון, בסדרת השיעורים. את הפירוש הנפלא של השורש ישי, רבנו שלמה לוי אבן אלקבץ, בעל הלכה דודי. שאומר שכל המטרה, בהקדמה לפירוש הוא כותב, כל המטרה של מגילת רות, זה ללמד אותנו איך מכוננים מלכות. את צמח דוד עבדך מראת עצמיח, וקרנו תרום בשורתך. אז אנחנו לומדים פה, למדנו היום בשיעור, המלכות צומחת מלמטה. המלכות צומחת רק אם... מצמיחים אותה. אסור לנו לצפות שהמשיח יתגלה פתאום משמיים בית מקדש ירד לנו באש. זה לא עובד ככה. מחלוקת רש"י והרמב"ם. לא עובד, זה רק כמו הרמב"ם. יש פסוק כמו רש"י, אבל לפי השיעור הוא פסוק כמו הרמב"ם. אנחנו צריכים להכין את הקרקע ולפעול שנהיה ראויים. אנחנו צריכים להעיל, אנחנו צריכים לנסות, אבל בעדינות. ובעיקר מתוך פעולה לשם שמיים. פעולת הייבום היא זו שמביאה לנו את שני הצדדים המשפחתיים של שושלת המלכות הנצחית בעם ישראל. עכשיו בהתחלה העולם לא היה מוכשר לכך. אולי מהפחד מהקליפות, אולי מסיבה אחרת. זה היה צריך לעשות בצורה, אין לי דרך להגיד, בצורה עקומה, בצורה מעוותת אפילו. בלי דעת, בניגוד להלכה, קלה עם חמיה, בנות עם אבא שלהם. אבל עכשיו, שהגענו למשפך ככה מתנקז, לא זה בנותיו, יהודה ותמר, הגענו פה לשלב של האיחוד, לשלב של הייחוד, בין צאצאית בנות לוט, לצאצא של יהודה ותמר, עכשיו ההתקשרות והייחוד התבצעו לשם שמיים, מתוך סבלנות, מתינות, עדינות, ובעיקר, בעיקר מתוך יישוב הדעת, דעת וקדושה. ולכן הקדשנו היום את השיעור לבירור עניינו של הייבום. ראינו את שיטת אבא שאול שהייבום כרוך בגבול דק מאוד, דק מדי, בין סיכוי לסיכון. בין ביאת מצווה לגילוי ערווה הקרובה להולדת ממזר. אז עכשיו נשארנו להעמיק ולברר האם מה שקורה בפרק ד' זה ייבום? או שאולי זה לא ייבום, זה משהו אחר. נשאיר אתכם במתח. כל זאת ועוד בשיעור הבא, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.